בוקר טוב. בוקר טוב לכולם. קסמי העידן החדש. שידור חי. יום ראשון בבוקר. נראה לי שאני עדיין, שאני כן. הנה. אז בוקר טוב לכולם. אני עדי פז. למי שלא מכיר, למי שלא מכיר או מכירה אותי, אני מורה רוחנית, אני מתעסקת בעיקר בשפע והגשמה, ואני עוסקת בלחבר בין רוח וחומר ובין לחבר אנשים לעצמם. חלק ממה שאני עושה זה באמת החיבור הזה פנימה, ובו אני רוצה גם באמת להתמקד היום, ואני גם מלמדת קורס תקשור באמת לא במטרה להפוך אנשים למתקשרים, אלא אני מרגישה ש... דווקא עכשיו, הרבה הרבה יותר אנשים נפתחים, נפתחים בכלל, רוחנית, מתעוררים, מסתקרנים, מבינים שיש הרבה יותר מה לגלות במציאות הבלתי נראית, וחשוב מאוד שנבין דווקא בזמן הזה, שבאמת כולנו היום יכולים, נקרא לזה לתקשר, אבל אני חושבת ש... זה לא העניין הלתקשר. העניין הוא להבין שיש לנו אפשרות להיות בנגישות, יש לנו נגישות בעצם לידע, לחוכמה אוניברסלית. תחשבו כמו גוגל, שאפשר לשאול אותו כל שאלה. אז על אותו עיקרון, יש לנו אפשרות לעשות בעיקר מול עצמנו ומול מה שנכון לנו, או מול הנתיב שלנו. זאת אומרת, אם אני נניח מורה רוחנית או מטפלת, אני יכולה באמת לקבל עוד ידע, עוד חוכמה בנתיב הזה, בדברים האלה שאני מתעסקת בהם. ובהקשר של בכלל, אני חושבת שהחיבור הזה לעצמנו, החיבור לחוכמה הזאת, להכוונה הפנימית הזאת, ממש מחברת אותנו לאיזושהי ידיעה כזו שאנחנו לא לבד. ולפי מה שראיתי, לא ראיתי את הלייב, אבל ראיתי שלירון חברתי שהייתה פה בלייב הקודם דיברה על שחרור מחוויית הבדידות, כי באמת זה גם איזושהי הבנה שאנחנו נדרשים אליה היום, להבין שאנחנו בעצם לא לבד. יש המון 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 אנרגיות ככה מסביבנו שבאות ותומכות בדרך שלנו, והרעיון הוא שאנחנו ניצור איתם קשר, שאנחנו נתחבר אליהם, נקבל מהם את התמיכה, נבקש מהם עזרה, ולמה לא? למה לא? למה שאנחנו נשאר כאן לבד במערכה הזאת? אז חלק מהנושא הזה של ליצור קשר פנימה מחייב אותנו רגע לאיזשהו דבר שאנחנו בעצם לא עושים כמעט, וזה בכלל לפנות פנימה. בעצם אנחנו כל כך רגילים לייצר תקשורת שהיא ממש חד-כיוונית, אנחנו אפילו לא חושבים שאנחנו מייצרים את התקשורת הזאת, אבל הקול הפנימי שלנו בעצם, המחשבות עובדות בדרך כלל אצל רוב האנשים, עד שהם לא, מה שנקרא, מנסים לייצר את השקט הפנימי, ולא דרך חומרים אחרים, אלא באופן טבעי. אז המחשבות קיימות שם כל הזמן. המחשבות באופן רציף עובדות ועובדות ועובדות, וברוב המקרים הן גם לא עובדות לטובתנו. יש מחקרים, אני מניחה שאתם מכירים, שרוב המחשבות הן שליליות, אבל אני לא מתעסקת בזה. מה שכן מעניין אותי זה שבעצם רובנו חווים את השיח הפנימי הזה כאיזושהי שיחה חד-כיוונית. המחשבה משדרת ואנחנו קולטים. וברוב המקרים, עד שאנחנו לא מתחילים לחשוב על לנהל שיחה פנימית מיטיבה, וגם הרבה גישות מדברות על זה,
בואו ניצור שיח פנימי שהוא מיטיב, שיח פנימי שהוא מחבק, שיח שבעצם עוזר לנו ומקדם אותנו. ועד שאנחנו לא עוזרים לעשות את זה, אז בעצם השיח הזה תמיד נשאר חד כיווני. המחשבה משדרת, אני קולטת. ואז כשאני מביאה את השיח הפנימי הזה, ואולי גם נותנת לו, מחזקת את עצמי בכל מיני שיחה שהיא באמת באמת טובה, אז ברוב המקרים השיחה הזאת עדיין נשארת כקונטרה לאותה מחשבה. אני בעצם מציעה קודם כל שיחה מסוג אחר. שיחה שהיא בכלל דיאלוג. דיאלוג עם האני הפנימי שלי. דמיינו שכמו שאנחנו יודעים שיש לנו ילדה פנימית ומתבגרת פנימית ואימא פנימית, אז יש לנו גם אני פנימי. בוא נקרא לזה אני הגבוה, אבל חשוב להבין שיש כמה רמות של אני גבוה. אז בוא ננסה לדבר עם הרמה הראשונה של האני הגבוה שלנו. והרעיון הוא קודם כל לייצר איזושהי תקשורת בסיסית שמתחילה בכמו שאנחנו פוגשים אדם חדש, לשאול מה שלומך? מה העניינים עם עצמך? רוב האנשים לא שואלים את את השאלה הבסיסית הזאת בינם לבין עצמם. מה העניינים? מה שלומך? איך את מרגישה היום? אולי את צריכה משהו ממני. מה אני יכולה לעשות עבורך? זה התקשורת הבסיסית שאני כבר מציעה להכניס ביום יום שלנו. מעבר לזה, אנחנו יכולים להתחיל ולשאול שאלות משמעותיות יותר. לצורך העניין, אני מתלבטת לגבי החלטה מסוימת עם ללכת לאיזה מקום או לא ללכת לאיזה מקום. ללמוד משהו או לא ללמוד משהו. כל החלטה שהיא החלטה של כן ולא. אני יכולה לשאול את עצמי את השאלה הזאת ולהרגיש את התשובה. במקרה הזה, הגוף שלנו הוא יאותת לנו בצורה די מורגשת. עוד פעם, יכול מאוד להיות שאולי נצטרך רגע לשהות עם התשובה. נניח לשאול את עצמי, האם נכון לי ללמוד את הדבר הזה והזה? ואז אני אצטרך רגע לתת לנו כל כך בצורה מדויקת, האם זה מרגיש נכון או לא מרגיש נכון. הרעיון הוא שאני רוצה לחוות את תחושת הנעימות הזאת. הנעימות הזאת זה תחושה של זרימה. אם אין תחושה של זרימה, יש משהו שהוא צורם לנו, יש משהו שהוא לא טוב, ולכן אני אצטרך להמשיך ולפענח. הרעיון הוא זה שאני, כמו שאני יכולה להתקשר לחברה נניח ולהתייעץ איתה, הטלפון הראשון שאני רוצה לעשות זה להתקשר אליי, להתקשר פנימה, להתקשר אליי ולשאול את עצמי, זה נכון לי? אני רוצה את זה? מה מצבי עכשיו? ובאמת לראות האם אני מקבלת איזושהי תשובה. עכשיו, אני יודעת שברוב המקרים הסיבה שאנחנו באמת לא מתקשרים עם האני הפנימי, מעבר לזה שאנחנו לא רגילים, זה כי יש איזשהו שידור כל הזמן מהמחשבות. כמו שאמרנו, עד שאני לא מייצרת איזשהו שקט פנימי, אז באמת קשה לי לשאול את השאלות האלה פנימה, או לפחות להקשיב לתשובה, כי אז המחשבה היא זו שתקפוץ ראשונה, ולכן אולי יהיה לי קשה להבדיל. אז אני רגע שם את זה בצד, כי תכף אני אתייחס לזה, כי אני קודם אתייחס לאיך אנחנו יכולים לייצר רגע את המקום השקט הזה, כדי בכלל להפנות שאלה פנימה. עכשיו, אני שאלתי על שאלה של התלבטות, בעצם אפשר לשאול כל שאלה. אפשר לשאול גם שאלות פתוחות, רק הרבה מאוד פעמים, לגבי שאלות פתוחות שאנחנו נחכה לתשובה, לא תמיד התשובה תגיע באותו רגע. ולכן אני מזמינה אתכם כן לשאול, כן לשאול, ופשוט לשחרר את השאלה הזאת לעצמי, לאוויר העולם,
ולהמתין לתשובה. והתשובה תגיע, היא תגיע בכל מיני דרכים, ואנחנו רק, מה שאנחנו נדרשים זה להיות ערניים מספיק, כדי להבין שהתשובה הזאת, מה שהאדם הזה אמר, או מה שהשיר הזה, או מה שהתמרור הזה, או הסטיקר של האוטו לפניי, הוא בעצם נועד בשבילי בתור תשובה עבורי. אז איך אני מייצרת את השקט הזה? אז עוד פעם, באמת אפשר לעשות על זה מפגש שלם, אבל אני בעצם מציעה שמה שאנחנו צריכים זה רגעים קטנים של שקט כדי ליצור את הדבר הזה. אז יש אנשים שדווקא התעסקות במשהו אחר יכולה לייצר להם את המרגוע הזה, את השקט הזה. אז זה יכול מאוד שדווקא בזמן ניקיון, דווקא בזמן שטיפת כלים, דווקא בזמן שדעתי בעצם מוסחת למשהו אחר, אז ההרפאיה הזאת מייצרת לי את השקט הזה. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה זה תוך כדי הליכה נניח, תוך כדי זה שאני רוכבת על אופניים, תוך כדי שאני נוהגת אולי, אז בעצם כמו שאמרתי דעתי מוסחת ואני יכולה רגע לייצר את השקט הזה. לפעמים גם דרך מקלחת, הרבה פעמים אנשים אומרים לי שדווקא במקלחת יש להם את התובנות המשמעותיות האלה, שאגב בדרך כלל הן מגיעות בצורה אוטומטית, זאת אומרת רוב האנשים מצפים שהאינטואיציה הזאת תבוא בצורה בלתי רצונית, אבל אני אומרת אפשר לעשות את זה בצורה רצונית, אז למה לא? אז זה מה שאני מציעה שכדאי לעשות, באמת ככה לייצר את המקום הזה שאני בעצם יוצרת. ומעבר למה שאמרנו שבאמת אפשר לייצר רגעי שקט באמצעות הזה, אני חושבת שגם נשימה, אוקיי? ממש לקחת כמה נשימות, לעצור ולשאול את השאלה, זה מאוד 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 יעזור לטובת השקט. וגם אם אתם מתרגלים מדיטציה, אז דווקא בזמן הזה, ממש אחרי מדיטציה, לשלוח שאלה ולקבל איזושהי תשובה. אז איך מבדילים בין הקולות השונים? מה בעצם יכול לעזור לי להבדיל בין הקול הפנימי לבין המחשבות? סליחה רגע, אני פשוט רואה שאני לא רואה פה תגובות, ואני מזמינה אתכם לשאול אותי שאלה בכל עת, אז אם יש שאלות אתם מוזמנים להפנות אליי. אני בינתיים רק לשנייה אבדוק אם יש פה איזושהי תגובה, ואני רואה שסימונה אומרת לי היי, אז היי, איזה כיף. אז איך מבדילים בין הקולות השונים, בין המחשבה לבין הקול הפנימי האמיתי שלנו? אז מה שאני רוצה שתנסו להבין זה שבאמת המקור של הקולות הם שונים. המקור הוא שונה. מעבר לזה שאם אתם מכירים את השיחה הפנימית שלכם, קרוב לוודאי שאתם תבדילו שזה אותה שיחה. אוקיי? השיחה הפנימית די חוזרת על עצמה. הרעיונות הם די דומים, ולכן אם אתם מזהים שזה המיינד מדבר, זה המקום שבו יש את השיחה. הקול הפנימי הוא מגיע מהלב, הוא מגיע מהבטן, הוא מגיע ממקורות אחרים. ואם תנסו להבדיל בסאונד של הדברים, אז בוא נאמר שהשיחה של המחשבה תהיה מאוד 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 רועשת, הרבה יותר חופרת, ולעומת זאת הקול הפנימי שלנו ידבר בצורה שהיא יותר בלחש, ידבר בצורה די שקטה. המון פעמים אם אנחנו נשדר כל כך הרבה מחשבות, עוד פעם, זה שידור לכאורה לא רצוני, אבל הוא כן נשלט, אז אנחנו לא נשמע את הקול הפנימי. אם יהיה כל כך הרבה רעש, לא נוכל לשמוע את הקול הזעיר הזה. מעבר לזה שהקול של המחשבות הוא די מפורט. אנחנו נוכל לשמוע מילים ברורות, והקול הפנימי לפעמים ידבר איתנו בתחושות. אז זה למה הדברים הראשונים שאני מציעה כדי ככה
להקשיב, אבל אני רוצה גם באמת להזכיר איזשהו כלל מאוד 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 בסיסי. אם אתם לא במצב שהוא מצב נעים וטוב ומאוזן, אז קרוב לוודאי שמה שתשמעו זה את המים. יהיה לכם מאוד קשה לשמוע את הקול הפנימי ולשמוע את מה שיש לו לומר כשאתם לא מאוזנים, ולכן תזכרו את הדבר הזה. כשאתם רוצים תקשורת עם הקול הפנימי שלכם, כשאתם רוצים את הבהירות הזו מתוככם, היא תתאפשר פחות כשאנחנו לא בטוב, כשאנחנו לא מאוזנים עם עצמנו. אני חושבת שהתרגול הוא מה שמכריע כאן. ככל שתתרגלו יותר, הבהירות הזאת של כל הקול הפנימי שלכם יהיה חזק יותר. אתם תסמכו עליו יותר, וזה הדבר החשוב ביותר בעיניי שכדאי לתרגל, האמון הזה. אני היום, אפילו לאחרים, יכולה מאוד בקלות לתת תשובה, וברור לי שהיא תשובה שאני סומכת עליה, שאני לא מטילה בספק, אני עד כדי כך מוכנה לקחת אחריות על תשובה על אחרים, במקום הזה, כי אני כבר מכירה את הקול הפנימי, יודעת איך הוא נראה. ואם נניח אני לא ב-100%, אז אני, או שאני אבטל פגישה, או שאני אגיד שאני לא סגורה על עצמי, אני ידע להגיד את זה, כי אני ערה למורכבות הזאת, שכשאנחנו לא מאוזנים, אז הקול הפנימי לא עובד בצורה, הצינור מלוכלך. אז אני לא אתן את התשובה במקום הזה. אז מה שאני בעצם מציעה לכם זה להמשיך ולתרגל, לזכור שבכלל יש תקשורת פנימה שאני רוצה להתקשר, להרים טלפון קודם כל לעצמי לפני שאני פונה החוצה, שאני יכולה לקבל תשובות סופר מדויקות ומכוונות אותי הכי מדויקות עבור עצמי, ושאני רק צריכה להמשיך ולתרגל. ואני גם מציעה למי שרוצה לחזק את האמון הזה בקול הפנימי הזה, ועוד אפילו הרבה יותר, ממש להעמיק בתקשורת הזאת פנימה, ובחיבור הזו לחוכמה הפנימית, אני ממש בקרוב פותחת קורס תקשור, קורס שכל המטרה שלו באמת זה לחזק את התקשורת הזו פנימה, לחזק את האמונה הזאת עם הקול הפנימי הזה, ומי שרוצה להעמיק בזה, אני אשמח לתת עוד פרטים, אני ממש מתחילה ב-9-12, עוד מספר שבועות, ומעבר לזה, אני ממש מאחלת לכם להתאמן על זה, כי אמרתי לכם, עצם זה שאני יודעת שיש את החוכמה הפנימית הזאת, שיש לי את המדריך שלי, שיש לי את ההדרכות האלה שאני יכולה לשאול אותם, והם תמיד איתי גם, והם תמיד זמינים לי, זה באמת עושה תחושה שאני אף פעם לא לבד, שאני שמורה, בטוחה, שיש איתי הכוונה, שיש איתי שמירה, וזה עושה הרבה הרבה יותר בטוח להסתובב בעולם הזה. מאחלת לכם גם לחוות את התחושה הזאת, מאחלת לכם שבוע מבורך, שנעיר ונגביר את הניסים בחודש הניסים שכבר כאן, וזהו, שיהיה לכם שבוע נפלא, תודה שהקשבתם לי. אני אהיה כאן בשבוע הבא עם עוד פרק בתוכנית נתיבי הנשמה, תודה רבה, אני הייתי עדי פז, להתראות.